זה עלייה? מה יש לכם לומר, בנות? ממש ממש יפה פה. ממש. תביא טיפי. איך הולך לכם, בנות? כבר אחרי שעתיים של עלייה. אנחנו רוצות להגיד לכם שזה לא פשוט, אבל אנחנו נהנות מהדרך. כי איך אומרים? יש מפלים. זה לא נעשה קל יותר, אתה נעשה טוב יותר. אמיגוס. שלום. אב של נחוש שלו, הלא הולך שירייך אני. כל הכוח. במיוחד בשבילך, אלטון ג'ון. איזה כיף, איזה חוויות. עומר, שלום. שלום בנות. למה לא חוויתי קושי כזה? אבל עומר, מה יש לך לומר חברתי על המסע שעברנו? אני מאוד גאה בבנות. היה לי כיף ממש.